מרוול, מרוול, שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגם יגל סמאט טויז ואנחנו ממשיכים במולטי סיכורים של מרוול כאשר היום אני מביא לכם ארבע דמויות יש לו את אמט רוס שאומנם הוא בתפקיד כזה חצי שולי כזה אבל הוא איש הקשר של הממשלה נגיד ככה עם האבנג'רס וכל מה שקורה יש לו גרסה נוספת של אריק קילמונגר גרסה, אתם יודעים, אני לא הייתי קונה את זה אם לא הייתי צריך את הדמות הזאת אוקיי? אבל עדיין, מאוד יפה אני חייב לציין, הם עשו פה משהו שיפור מטורף במסכה ועוד משהו שכבר הוא עדיין שלח לעולם של מרוול ועדיין לקטע של הטלוויזיה סלש קולנוע אבל לא לסרטים, אלא לסדרה זה מהסדרה לוק קייג' יש לנו פה את נייט נרס ואת לוק קייג' עצמו שזהו, חיכיתי עם זה הרבה אני, יש לי כאילו את רובן דוד מהסדרה ואני חושב שזה משלים לי יש לי ג'סיקה ג'ונס יש לי דר דבל יש לי פאנישר אין לי את איירון פיסט מקווה שיוצא אותו והנה לוק קייג' אז אנחנו לאט לאט מתכתבים יאללה בואו נוציא את הכל ונדבר יו, איזה יופי יוצא את הכל באריזות הנה אריק קילמונגר אני חייב לציין שהדמיון פנים הוא ממש ממש טוב הוא קצת עם סקנקן פה אני מאוד אוהב את הרסטות איזה סוסו זאת אומרת הוא חזק, צנום אבל חזק, וזה נראה ממש טוב, שימו לב מאחורה. אני גם אוהב שהדמות הזאת היא באה עם יכולות התנועה האלה גם, זו תוספת. אני קורא לזה דמות של ספיידרמן, כי הספיידרמן בדרך כלל יצא עם כל הדברים האלה, אוקיי? עם היכולת הזאת להזיז את הכתף קדימה ואחורה, שזה נורא מגניב, רואים טכנולוגית הדפסת פנים. משהו פה עם הצביעה מאוד מאוד מיוחד, הזהב הזה יותר זהב מהזהב הרגיל שאני מכיר, שזה נראה טוב, משהו עם כל נקודה ונקודה. שימו לב גם פה על ה... ציפורניים, נגיד ככה, תופרים, whatever וגם פה צביעה פשוט מדהימה חברים אני חושב שזה נראה פשוט טוב עוד גרסה של אריק קילמונגר זה גרסה שלישית צריך לחשוב איך להציג אותו בצורה נכונה הוא גם מגיע עם מסכה אוקיי, שזה גם עם הצביעה המטורפת הזאת בזהב שזה פשוט נראה טוב חברים לא כמו הצביעות העדינות האלה שאתה בקושי רואה צביעה אלא ממש עשו עבודה פה והוא מגיע עם עוד כמה אביזרים הוא מגיע עם החנית הזאת מוויברניום אחר מוויברניום, אני חושב שהפעם זה קצת יותר קיים מהגרסה הקודמת שיש לנו אוקיי, והוא גם מקבל ידיים אלטרנטיביים בשביל להחזיק את הנשקים אוקיי, בואו ניתן לו אותם רגע אתם יודעים מה? התלבטתי, החלטתי לא לתת את הנשקים יודעים למה? כי יש לי גרסה שמחזיקה נשקים ואני רוצה גרסת קרב כזאת שזה יכול להיות מאוד מגניב אז כרגע שאר הדברים בצד אמרט רוס, אוקיי, אין הרבה מה להגיד עליו, תראו מבחינת דמיון פנים יש, אוקיי? יכול להיות יותר טוב, בשביל הוביט הוא נראה לא רע, הכה. וכל השאר לגמרי אייג'נט קולסון, סלש ניק פיורי, סלש לא יודע מה, כי ככה זה נראה. תהיה לנו בעיה לגרום לו לעמוד, אני כבר מכיר את הדמות הזאת, היא תמיד נופלת אחורה. ככה זה עם הגוף הזה, אנחנו כבר יודעים, אבל אפשר להתמודד איתו עם קצת הרבה לחץ. הוא פשוט לובש חליפה אפורה שזה נראה הרבה פחות רשמי מאשר שחורה. או מה היה בעצם לקולסון, היה לו צבע אחר, גם נראה יותר רשמי מהחליפה הזאת, אבל סך הכל אותו גוף בדיוק, רק ראש אחר. בשבילם זה רווח טוב, בשביל הסבור, כי הם אלה שמוצאים את הדמויות האלה, זה לא יקר להם לייצר דמות פתאום עם פשוט ראש אחר. וגם לנו טוב, כי אנחנו בעצם מקבלים דמות שאנחנו רוצים, כן, לא דמות קריטית, אבל בהחלט דמות שאני אוהב. אני מאוד אוהב שהוא מקבל את האקדח הזה, זה אקדחי בלק וידו, אני קורא לזה, זה ה... סוג אקדח שבלק וידו משתמשת בשניים כאלה, הוא מקבל אחד, ניתן לו את זה כמובן. אוקיי, וזאת הדמות. בואו נעבור קצת לסדרה, אוקיי, לוק קייג', סדרה שמאוד מאוד אהבתי. אז אנחנו מקבלים את לוק קייג' וזהו, אפס אביזרים. הוא לא צריך, הוא סוס, הוא נלחם עם הידיים, הוא לא נלחם עם נשק. מה שאהבתי שנתנו לו גם שעון פה, שזה היה משהו שלא ראיתי על הרבה דמויות. בנו אותו ממש ממש בצורה מסיבית, תראו איזה סוס, דמיון פנים, הוא כועס, הוא רחב, הוא לא רזה כל כך. והוא פשוט נראה פצצה, אני גם אוהב את זה שעשו לו ג'ינס משופשף כזה, כמו שהיה אין חורים על הבגדים, אוקיי, משהו שיכל מאוד מאוד להוסיף וחוץ מזה, זה עוד דמות מאוד יפה, אני גם מאוד אהבתי בסדרה שכשהוא יצא מהמכון שבו עשו אותו ככה עם כל האור החסין הזה, הוא היה ממש דומה למקור, היה לו על המצח את הכתר הזה, נקרא לזה ככה, כמו שהיה בלוק קייג' הקלאסי חבל שלא נתנו לנו את זה כאביזר, כי תכלס לא קיבל שום אביזר יאללה, נייט נרס, חברים, אוקיי, דמיון פנים יכל להיות יותר טוב, אין ספק, אבל אנחנו כן רואים שזאת היא, אוקיי, דמות די בסיסית, אוקיי, אין פה יותר מדי צביעה וזה, אבל הפנים אמורים להראות שזאת היא, ושוב, אני אמרתי, הדמיון לא להיט, אוקיי, אני לא זוכר שיש לי הרבה דמיות נשיות שלובשות מן כפכפים כאלה,
שזה מעניין, בואו נראה אם תוכל לעמוד בקלות. היא מקבלת את הוויזרים, חבר'ה, אנחנו יכולים להציג אותה בכמה אופציות, רגע, נו, תעמדי. הוא, עשו לה, אגב, משהו מאוד מאוד מעניין בטוסיק, טוסיק ממש ממש בולט, מתאים לשחקנית כנראה. היא מקבלת את הוויזרים ועליהם צריך לתת דגש. קודם כל, תיק צד שלה, אוקיי? תיק שמחזיק תרופות ומה לא. היא מקבלת שתי ידיים כחולות, ולא, היא לא הופכת לקרח, זה בעצם כפפות טיפוליות, הרי מצילה את כולם. אוקיי, אז היא ישר לובשת כפפות סטיליות, או כמעט סטיליות, לא משנה מה, בשביל לטפל בחולים, והיא גם מקבלת את הנשק שלה. היא התאמנה בעצם בסטודיו של האיירון פיסט, חברים, וזה הנשקים שהיא בחרה להשתמש בהם, וראינו אותה עושה את זה. אני חושב שאני אתן את הנשקים, אני אוהב את הדמויות שלי קרביות, אז תנו לי רגע. היא נראית כמעט כמו וולבורין, חברים. אז זה ארבעת הדמויות שלנו מהיום, אחלה תוספת לאוסף שלי, הוא היחיד שקצת מיותר, אבל עדיין אני אוהב אותו, ותמיד אני, יש לי מקום בעבודה לכל הדברים האלה, שנגיד אין לי מקום באוסף, אז לפחות אין לי מה לדאוג לאן לשים את הדמויות האלה. חברים, צפו לי בבקשה בתגובות מה הדמות שאתם הכי אוהבים פה, אני קצת מתלבט, אני מאוד אוהב את לוק קייג', אני חייב לציין. אבל זהו, מעניין אותי מה הבחירה שלכם. אם אהבתם את הסקירה שלי, חבר'ה, שימו לייק, תירשמו לערוץ, ואתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויז, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי!